wizards once again set forth from the castle Alderheim. Again they headed northward, this time for the yarn mines, which they were told was perfectly safe and long abandoned. As to be expected, this would prove not to be the case. Let's go.
אוקיי, עכשיו אני יכול לדבר. אני מבין שמעיין התעוררה? כן, אני התעוררה כי עשיתי המון המון טאפ טאפ עם המקלדת. גם זה קורה. היי מעיין. היא לא שומעת אותך. כן, אמרתי שלא. היי, עברנו את החלק ההוא. אוב! אל. או נוט. I want to test something. Okay. יש לך את שני הדברים? מה זה מה? יש לך את שני הדברים? כן. אני רגע, לנסות משהו? לא, זה לא מה שרציתי. לחטוף המון נזק. הפגיעה ממש מסיבית הזאת זה ה-Thunderbolt, זה ה-Thunderbolt charge רק ב-Area Blast. רגע, אם אני אעשה את זה אה, לא. כשאני מוריד את המגנים אני פשוט טוען הרבה אדמה ועושה פיצוץ area effect, וזה גם מפיל אנשים לרצפה. I'll grab that checkpoint, thank you very much. Yeah, you destroyed the bridge. תן לי רגע. זה לא כאילו אנחנו נסכים אותו. אוקיי, זה לא עבד טוב. יש לי פשוט achievement שאני צריך להשיג, להרוג הרבה אנשים. להרוג הרבה אנשים עם פרוג'קטייל אדמה אחד. חמש אנשים עם סטורם, כן כן. יש לי אותו. תעשה עליו כפור אם אתה יכול. מה? Never mind. Do they live in these holes? I guess so. That does not sound good. אתה משתמש שם באייס, נכון? כן. אייס ומה עוד? זה cold ice, lightning, arcane ושילד. cold ice? זאת אומרת cold in water ואז cold רגיל ואז lightning מגן וארקיין, וזה קטלני. yes it is. לכן אני בדרך כלל מטעין את זה בחרב שלי, מטעין את זה ומיד בורח.
היי. שנייה, תן לי. רגע, מטה, מטה נופל? רוצה לבדוק מה זה המטה הזה? מה איזה מטה? שלום. בדיוק מתחת לגשר. שנייה. Yes, very destructive. הוא נמצא בדיוק מתחת לגשר שלא רואים אותו. הוא נמצא מה? פה. בדיוק איפה שאתה עומד, קצת למעלה. Nope, didn't see it. רגע. Staff of invisibility. מה הוא עושה? אני מניח invisibility on command. אני ארנה invisible. אני שונא להירטב. דרך אגב, אם מישהו עושה ביים של סנדרבולט על מישהו, אז עדיף להוסיף לזה קרן קור. אם מישהו עושה ביים של סנדרבולט, אז? עדיף להוסיף לזה קרן קור. ואז כולם נגדנו. אוקיי, שים לב למגן, תדאג שהוא למעלה במיוחד לפני שאתה רוצה לעשות את ה-exploding ice wall. כן, אני בדרך כלל משתמש וואו, זה פשוט ירד. רגע, אני מפיל אותם? וואו. אוקיי, take down the big guy. And we have exhausted basically none of them. What? Keep them busy. Lot of. תרוג אותו קודם, תרוג אותו קודם. אוקיי. אוקיי, אני חייב לציין שהסייבר רובי חלשה מבדרך כלל.
הסייבר רוב חלשה מהרוב הרגיל. Well, אבל הדיסטרקטיב ספל של לייטנינג נותן לך חיים. כן. כן, לוט. יפ. אבל רציתי. טוב. אתה רוצה טקטיקה אחרת? אפשר. This just seems exceedingly effective. I'm changing location. Did they cross? Oops. Thank you. רגע, יצאת מהמגן עם החרב? יפ. ידעתי שאתה יכול לעשות את זה? עלה לי המחשבה שאולי אני יכול. הקולות שהם עושים. יפ. רגע, אתה בסדר? שאת כל הדברים שלך? אוקיי. מה? חשבתי שלרגע פוצצתי אותך. אתה פוצצת אותי, אני פוצצתי אותי. כך מלא דרמטי. אתה עולה באש. אתה כבר לא עולה באש. פליז, קאם קלוסר. אוקיי, can I go out without you exploding me? כן, רק אם אתה רואה אותי טוען... אם אתה רואה אותי בתוך המגן טוען שדות, אז תיזהר לאן שאתה הולך. תחכה שאני אסיים קודם. אוקיי. אוקיי. אז אנחנו יוצאים החוצה. וואו. I'm dead.
Hang on. There you go. You don't want to be in here. Okay. Thank you. קח את הזרים שם מהר כדי שזה לא ייגמר בטעות. אני כפו. התפוצצתי. You alive? לא. אתה מת? כן. אתה רטוב. לא, לא. אני רציתי לטלפרט לפה. שמעת? מה? באמת, אני רטוב. הוא עסוק! מה? מה? כן, כן, אני רטוב, היא צודקת. מה? איפה שמת את המפתחות של אמא? במקום. הוא אומר שהוא שם את זה במקום. Dead. I'm frozen. Ah, fuck. Wait, I have my stuff. And I'm dead again. There you go. Nice. Okay, קודם תרים את הדברים שלך. לא, הם פה! רגע! אוקיי, פשלה שלי. מה? פשלה שלי. מה קרה? אני שכחתי להחזיר את המפתחות של האוטו. מה? אתה יכול להמשיך לגבי לדיים? Dead.
אוקיי, חזרתי. איפה אנחנו? וואל, אני חושב שאלה החבר'ה האחרונים לפני האקשן בוס. אני לא רואה כלום. מה שצריך לעשות זה להרוג את ה... מה? אני רואה רק... אני כרגע רואה רק את עצמי, המסך שלי תקוע על צד שמאל. אז אני אחזיק את אם אתה רואה יותר טוב ממני, אני אחזיק את המגן, ואתה תטפל בכולם. אוקיי. פשוט היה מצב חירום קטן ו... כן, הבנתי. נידד אותי קרבת. הוא רטוב, תחשמל אותו. שנייה. אה, כבר לא. זה מאוד משעשע שכשאני... זה מאוד משעשע שכשאני מתאים את המגן, אז הגלימה מתנפנפת. אתה מה? כשאני מתאים את המגן, אז הגלימה מתנפנפת. אני יכול לראות. אוקיי. השחור עושה להם רזורקשן. אז צריך להוריד אותו קודם. אוקיי, הוא מאוד עמיד. אתה בא ליין אוף סייט שלי? אוקיי, הוא מאוד עמיד. אני פשוט אתמיד בזה, אני חושב. עד שהוא עושה את זה. התפוצצתי. כן, זה טוב. סון אוף א ביץ'. לא. סון אוף א ביץ'. אני חושב שהוא עושה רזורקשן. Can you pause? אני יודע שהירות מרפא. Can you pause? How do I pause? Escape? לא עבד. I can die. Dying doesn't help us. למה אני כפוא? למה אני כפוא? נו. Resurrection. Okay, the version. Let's put time on our side. למה אני תקוע שוב? זה רעיון. אני תקוע. קודם כל לראות בירוק, כי הוא...
I can't see anything. And I have an idea. כששחור מגיע. מה? לקלוע אותו במגן. רק אותו. הוא יצא מזה, לא? מה? הוא לא יצא מזה? כדי לצאת מזה הוא צריך לפוצץ את המגן. אני לא רואה כלום, אני צריך לכוון. התפוצצתי. נכנסת לי ללין אוף סייט, ללין אוף פייר. למה? אני לא רואה כלום. הלכת את החרב? כן, אני בסדר. אני פוגע בו? נכנסתי לתוך הקרן שלך, גם ריפא אותי וגם הפך אותי לנאבנים. אאו. Not what I intended to do. Wait, what? אני לא רואה כלום. נו? אוקיי. אוקיי, try and kill the two outside. אוקיי. I've got the shield. נראה אם הוא עושה להם עזרות שם דרך השיב. אני עולה באש, פאק, אני מת. אני בחוץ. נו.
אני לא צריך לצאת? אוקיי, אני מת. יאיסו. אתה עולה באש. למה אני עולה באש? תפסיק לעלות באש. למה אני קודם עולה באש? כי הם יורים בך אש. מי? הם כולם על הרצפה. איך? לכל הרוחות. אוקיי, אני צריך קצת זמן לחשוב. מי עדיין חי? מה עדיין חי? מי עדיין חי? אתה עדיין חי? לא. כן, הוא מחיה אותם. Okay then. Let's see. What do you think? אני מת. תפסיק לעלות באש. אוקיי. I'm dead. Fuck, damn it. Thank you. אני מת. Are you out of there? לא, אני מת. והדברים שלי בפנים. אוקיי, תן לו מגן לרדת, תרטיב אותו ותקפיא אותו. מה? להרטיב אותו ולהקפיא אותו. נו. פאק! אוקיי, הוא רטוב. גוש ירח. אני לא רוצה לעלות באש יותר. הנשק אצלך? כן. אוקיי, הוא רטוב. תקפיא אותו. להרטיב ולהקפיא. Oh, did you do that? לא, אבל תרטיב אותו, תרטיב אותו עכשיו, נו! תרטיב אותו, תרטיב אותו! פאק! You dead? כן. אוקיי, זמן לחשיש... נה, אני מת. למה כל כך הרבה אש? heal yourself.
אני מקפיא אותו, אתה תרטיב אותו. מי יורה על הכדור אש? אתה רטוב. משהו פה יורה כדורי אש ואני לא רואה מה זה. אז כל האלים הסגול יורים כדורי אש וגם זה, והירוק יורה... איזה סגול? איזה ירוק? רגע, אתה כמה אויבים אתה רואה? אחד. אוקיי, וואל, יש לך בג רציני. יש שישה אויבים. רגע, אני לא רואה אף אחד אחר. אני מת. אז הוא לא יטפל אתה באחרים, אני אטפל בשחור. כן, הוא בשחור, זה הראשי, הוא מחיה את כל השאר. טפל אתה באחרים, אני אטפל בשחור, כי אני מסוגל לראות אותו. אי אפשר לטפל באחרים, הוא מחיה אותם, זה לא רלוונטי. אני מת. I have the gram. Be careful with it. איפה הנשק שלך? I don't know, בגלל זה היה חשוב לי שאם המסך מסתיים אז לא יעלם הכל. אני חושב שנעלם הכל. וואל, יש לי גרם. מה זה? סילו סטאף. אוהו. מה זה? I'm definitely keeping this stuff. מה זה? Resistance to all elements וטלפורט. ה-resistance זה פאסיב? Resistance to all elements. Is that passive? זה הפאסיב. Oh, nice. Yeah. טוב, אני עכשיו רוצה נשק מגניב. בוא נמשיך הלאה. רגע. אתה רוצה את הסטאף of teleport? את הסטאף of invisibility? לא, הסטאף שלי בסדר. אין כלום? טוב. זה קשה. זה מעצבן. זה באגי, כן, לא, כאילו היה שם שישה אנשים כל הזמן. הנטוורק קוד של זה תמיד היה בעייתי. סימפוני of the twilight. במקום סימפוני of the night? מה? במקום סימפוני of the night. Fine, she had blood reassuring presence, they were all alone in a fade. Spells and magic effects enemies and players alike. Ma? Spells and magics affect enemies and players alike. Yep. Rega? Hold on. Rega? Nitzarich. Say. Nitzarich Masho? I need the list of mooses. רגע, אנחנו עכשיו בפרק 9. כן. פרק 8, זה היה המוס הזה. On the mantle of the fireplace before the fight with the count. אוקיי. Host to a great battle. Amazing, undead. Ooh, זה אומר שאנחנו יכולים להשתמש בלייף כוואפן? בעיקרון כן.
And this works again. Oh, right, we can do that. Yeah. I got some lift and the board that needs on the high. Say nothing. כן, תפסיק עם השטיות. Okay, what was that? Some swamp thing? למה? למה מעדיף אותך כמטרה? אני לא, אני בוחר אותו. אתה לא באמת בוחר. So what's up on there? מים שאנחנו לא אוהבים. אין באמת משהו. רק אל תיפול המים. עצור, בוא אליי, תטען אבן ותנסה להשמיד חשב במכה. אה, אוקיי. זה אחוז 3. נה. So got to know. למה הוא מתרפא מזה? Because he's undead. תשים light במקום... אוקיי. אבל זה רק light... אוף. אז ככה אנחנו עושים את זה עכשיו? מה? זה פחות יעיל. What was that? שיגרנו אותו למקום שכולו טוב. The motherfucking thing bit me. Aww. I don't like you guys. Yeah, that worked. What was that? The exploding ice wall. How did you do that? Ice? Ice, shield, cold, lightning, arcane. Cold, lightning, arcane. Yes. Oh, those. Okay. It's painful. Yeah. לכן אני בדרך כלל שמתאים את זה בנשק וזרוק את זה קדימה. לא, לאן אתה הולך? I'm dead. Did I kill you? Yes. Sorry. Yes, much better. Wait again. Fireball. No. Zero. Zero. Much of a fireball, sir. That was one. Set fireball. I'm getting bitten, and I don't like it, and I can't move, and I dislike all of you.
מה? הולך פה. הם כביכול תופסים אותך, רק יש באגים. I can't even teleport. I'm dead. כן, אני לא אוהב את המקום הזה. לא. תבדוק מדי פעם שיש לך את גרם. אז העמוס אמור להיות פה, right? לא. go back. אני שונא שאתם אוכלים אותי, זה לא כיף. אוקיי. Am I dead? I'm dead. Not dead. You're sick. You're being eaten. You're being eaten. Yes, yes, I know. Time warp. The haste. Oh, right. Hold on. Healing mines. Hold on. Okay, first. תתרחק מהם. טלפורט. כן, הוא לא נתן... What are these swords? No, באמת. Ah, crap, נכון, זה מרפא אותם. So what are these swords? לא יודע, אבל אני ארים אחת, כי אני צריך נשק. Cursed Blade. Medium physical and poison slows poison on hit. It poisons. Okay. What? What's that? Johan Pilsted? Not what I meant to do. I think we shield ourselves. Okay. Stop. Your usual stuff won't work. You need to change anywhere that has arcane life. יש בתוכו אנשים. כן, שמתי לב.
I didn't. הם אוכלים אותי. I'm dead. Yep. Okay, so not shield of self. לא, זה לא עובד ככה, צריך להוריד את הקאסטרס. פה זה אגב אחלה מקום לקבל... אני לא יכול לזוז, for fuck's sake. אני מת. אני מת. איפה המטה שלי? נו, צא מכאן, צא! באמת? הוא בא אחריי? I don't care who's a potato. לכל הרוחות, תן לי ללכת. You have Graham. Can you say? Yeah. Ray's dead. Yes, Ray's dead. Okay. Frost, stone, arcane. Arcane, cold. I don't like it. It's unreliable. Up ahead is the Count Village, convincing that the world is in peril and he will surely send you to Fafnir. Fafnir. Is it Fafnir a dragon? Fafnir, Fafnir. Fafnir. Isn't Fafnir a dragon? Does that sound like a traditional dragon name? Yes. Then it's probably a dragon. Actually, if it sounds like a traditional dragon name, then it's probably not a dragon. Lama? Because it's this game. Yes. מה זה היה? דמת. תנסה את הסטורם אצ'יבנט. מעט מדי. למה אני שוב עולה באש? Will you stop doing that? למה? זה כיף. כי אז אני אתחיל לעשות פיניקס. אוקיי, רק לא עליי. אתה עושה את שלך עליי. כן, אבל זה לא פוגע בך. What is Phoenix? אני לא יודע. Phoenix זה פשוט.
וואו, הפיניקס פשוט רנדומלי לגמרי, אה? אני חייב לציין שזה לא אותו דבר עם לייף עם קומר קיים. Thank you. That was shit. אני מת. You are? כן. Okay. כוס אימא של כל האנדד האלו. אנטי דד? נראה אם זה יעבוד עליהם. לא נראה לי שזה משנה להם כל כך. הצבעתי אותו. שלא התבטאתי אותו? מי יורה עליי? כוס אימא שלכם. סורי. למה זה לא עובד עליו? לא, זה לא. אופס, סורי. רואה, יש לך רזיסטנס. נו, אני לא צריך לפגוע. יא בן זונה. אני מת. שור אבאוט דאט? I would like to not be on fire. אני מתאפה הרבה יותר, קשה לי הרבה יותר להתאפה כי... בגלל רזיסטנס. Why are you a potato? No. אני רוצה לפתר מה... זה שהוא אומר לי למטה, זה לגלול דרך הכל כל פעם. כן.
גם לנו יש. Yes, I did that again. Why would you do that? Because supposedly it's effective. טוב, כל אתה לא עושה זה שאנחנו על סוק, אני בסדר. Where are you hitting my undead? טבעת כרגע? No, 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 no. You need to die. I lost the sword. It's okay, I'm being choked to death. This, yeah, this swamp is less fun. Or these, damn, I'm dead. Anyway, אני מציע ש... אופס. שתעבוד עם אבנים. אני יכול לעבוד עם undead. It seems to be effective, וזה אולי ייתן לך את ה-achievement. 5 rocks, full charge. מה? הסטון שלי הרגה אחד מהאנדד שלך, אחד מהאנדד שלהם ועוד חצי של האנדד הגדול. רגע, זה נחשב? And you definitely want to shoot. You want to shoot stone, fully charged stone into that group, כי אתה תשיג את האצ'ימנט. אוקיי. עסקת? לא. לא? לא. אולי זה רק אויבים. רגע, מה כתוב לי פה? Enemies. Has to be enemies. למה כל האויבים טובים? How are you so good with your keys שאתה פשוט מזמן דברים בלי להתאמץ? בדרך כלל, כי יש לי קיצורים, אבל זה, את הרייזדד אני לא עושה עם קיצור. אני פשוט זוכר את האותיות של זה, ואז אני פשוט מטיל את זה. למה קיצור? אתה מתכוון מקרו? כן. איך בונים פה מקרו? במשחק לא, יש לי מקלדת ועכבר בשביל זה. אני פשוט יודע שבשבילי לזמן undead זה QP-SRP, וזהו. D-S-R-P.
וזהו, we have our own army of undead. לפחות עד שנזמן... לפחות עד שנזמן אלמנטל. My shot was diverted by your undead. Thank you. זה לא הזיז לשלד. כוס אימא של השלד. למה? אני לא מצליח לפרט החוצה. I'm dead. He squeezed you. I was killing myself. Yes, but I was killing myself. Apparently not enough. Okay, screw this. Just use your macro and lightning bolt everything. נו באמת, תמות. These also make you catch on fire. Why would you do that? Because it seemed more effective. Everything, everything is undead now. לא אכפת לי אם זה ייקח שנה, שהם יעשו את זה. הם גם מוליך. This seems like the safer bet. אוי, אני אוהב את הטריק הזה. איזה טריק?
undead, ואז לראות ברקים דרכם. הם מתפוצצים ב-1200 כל היריעה. מי? אוקיי. חמש פעמים אייס. אבל אני רואה שם אש וסטים. Thank you. מה אתה רואה? אני רואה אותך... עם סטים. לא, ספר נאי, זה אייס. אה, פשוט ככה? לא, זה מרפא אותם. Burn like the fute, everything. Yes, burn like the fute. Hold on. No, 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 I don't like it. I don't like it. Which is why I thunderbolted Storm. It's over 9,000. It's what? It's over 9,000. No. I didn't realize it was deep water. I'm sorry. I thought it was thin water. Every water is deep water. Every man? Every water is deep water. רגע, מה זה הודעות האלו בקבוצה? רגע. Just lightning everything. Can we fire lightning everything? Yeah, fire lightning everything. רגע, קח מרחק. אוקיי, זה לא עזר כמו שחשבתי.
skeletons don't care about fire or lightning. סליחה אם זה פוגע בך, זה כן מציץ. לא, I died. לא, לא, החוצה, החוצה. Don't die, don't die, revive, אוקיי. What's that dirt? Or what, whatever its name is? Graham. מה שאני אוהב בסנדרבולט זה שהוא פשוט עושה נזק. רגע, מה זה החרב? לא משנה. סליחה, זה מצית. לא, לא למות, לא למות, לא לא, פאק. טוב שיש רווייב. It's okay, it's all good. טוב שיש תנדרבולט. Okay, you don't have to get so drastic. Can you play with the graphica? What? Can you play with the graphica in my YouTube? No, Kavanti, you shouldn't have to get so drastic. I think we've discovered that it is effective. כן, רק אל תיפול או משהו. אוקיי, okay. I'm safeguarding myself. Fine, do it. אני אשאר לעצמי טוב ויבש. I'm ready. He's possessing. Did you just die? Yes. לא יודע איך. אוקיי, גרם, ארם, ארם, לא, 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 אוש, לא, איבדתי את הסטדים על ארם. אני סטור, אנחנו נחלו?
I don't know. I didn't actually see you use it all that much, I gotta say. זה מאוד שימושי. למה אני לא צריך להרים את גרם? מה? למה אני לא מצליח להרים את גרם? אתה יכול? Fine, I'll find another staff. למה אני הולך כל כך לאט? שיש. אתה יודע מה? חכה רגע. נבדוק משהו. Magicka. What is the best staff? The staff of deflection or goblin staff? The demon arm. Demon arm, staff of war, or aristo staff. Where are your aristo staff? Did I accidentally heal the villager? The demo? I will take Vlad's gauntlet. Fine. I can live without it. Stuff of something. Stuff of life. Dima? יש לכם מטה כזה פה בשדה, you could have just taken it. טוב, אני חושב שזה מספיק כרגע, לא? Yes, it is definitely angry mob time. איפה שהוא פה? עוד רגע. כן, לא בא להם. אוקיי. You see this? This is a moose. You are not invited? It's complicated. Good luck. Good luck. Luck. Yes, reason. Lots of reason. A guy with a whip wearing a leather skirt? נשמע לך מוכר? מה? A guy with a whip wearing a leather skirt? קסלווניה? No.
לא שיחקתי אף פעם. כן, אבל זה מוכר. וואלה. אוקיי, so, assuming you're undead. Yep. שכל הארפדים אומרים? מה? זה מה שכל הארפדים אומרים? לא יודע. מגן. ניפלהיים. איך אתה שולח אותנו לניפלהיים? כי הוא יכול. כי הוא יכול. מסתבר שכל הרפד אומר פורט וזה משגר אותנו לטיזינאבי. Okay, next moose. The beginning of chapter 10 in the plain with all the elementals. It's in the far right corner, straight down from the bridge to the next screen. Huh. Yes, the gauntlet is mine. Well, his hand. Yeah. And then defeat death. Yes, of course. צריך שנייה. אני רוצה את הגונטלט. אוקיי, גונטלט. גונטלט. אוקיי. שנייה. Almost vampiric powers. מה? אז עכשיו, אם עושים עליי lightning זה מרפא אותי, אם עושים עליי life זה לא עושה כלום, ואם עושים עליי arcane זה לא עושה כלום. או שזה כן? Wait, what just happened? לא יודע, אבל רגע.
אוקיי, far right corner. אבל לקחתי כבר, יש לי את הגונטלט. אוקיי, far right corner. Don't do anything, don't touch it. Never mind. Okay. Don't do anything. Nah. Lama am I game? I didn't do anything. Lama am I game? Ow. Okay. Let's stay away from them. Lefchot ננסה. Crap. לא, זה לא עובד. שיט. I'm dead. Thank you. מה הולך פה? אני מת. It drains life. מה? It drains life. אוקיי, שאומר שיש לך בפרק את לקס? ויש לי... טוב, סורי, חשבתי שאתה ממשיך את זה. וארקין אמור לרפא אותי. אוקיי, מרחק, מרחק, מרחק. זה לא יעבד. אחד מהם מתרופן עם לייטנינג. כן, כי הוא לייטנינג. כן. So water him. לא. That was super effective. כן. ברוך הבא לאלמנטלס. What is that? A table? Yeah. לא רואה משהו חשוב. Okay, this will have to happen. אוקיי, רגע. כנראה שזה יותר למטה.
shit. It's a lightning elemental. Fuck.